השיעור לעילוי נשמת בני בת יונה ולעילוי נשמת יעקותה שרה בת אל עקרי שושנה ולהצלחת עידן אברהם בן שירלי זיו שרה בת ורת טובה זכות הבעל שם טוב רבו שר תעמוד להם. היום בעזרת השם אנחנו נרצה לדבר קצת בעניין פורים ככה כמה דברים שקשורים לפורים, אני מקווה שהדברים יהיו לתועלת. וירא המן, גבוה מדי, גבוה מדי, אני כמה פעמים ביקשתי שיורידו קצת, לא הולך. וירא המן, כמה שאתה יכול יותר, טיפה, טיפה. וירא המן כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו וימלא המן חמה. מצוין. המן, וירא המן כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו. כולם משתחווים, אחד לא משתחווה. וימלא המן חמה. צריך להבין מה זה וימלא המן חמא, מה זה וימלא, מה מתמלאים וימלא מילוי, מה, אני יודע בדרך כלל שבתחנת דלק אפשר למלות אוויר לגלגלים, נכון? אוויר בגלגלים אפשר למלות, אבל איך ממלאים חמא, חמא זה כעס. וימלא המן חמא לשון מילוי. מה למילוי ולכעס? כעס, אתה כועס? זהו, לא מתמלאים. לא, זה לא, יש, יש אפשרות למלות כעס? אצל אחשוורוש כתוב, ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערה בו. הוא בוער. מקובל עליי? יפה מאוד. בוער, קוצף, אבל מה זה הלשון מילוי, וימלא המן חמא? איך, איך, מל... איך מתמלאים? זו שאלה שהציקה לי קצת, רציתי להתבונן בשאלה הזאת. אז בואו תשמעו משהו מאוד מאוד חשוב, יסודי, לחיים, לעבודת השם. מה זה עם מלא הזה? טבעו של עולם. כשבן אדם כועס, בטבע, באופן נורמלי, כשאדם כועס, הוא מתחיל להשמיע קולות. מוכר? למשל, אתה תראה אותו כשהוא כועס, אוף, נמאס לי, נמאס, נהיה לו סמך ארוך, נהיה לו אוף, האפי סופית ארוכה, אוף. נמאס, אז, זה, מה, זה, מה זה המילים האלה? די, לא בא לי לחיות. מה זה הצעקות האלה? כשאתה צועק, משמיע קולות, מתחיל לזוז, הולך, חוזר, זה סוג של שחרור. זה יוצא, אתה מוציא את הכעס, ככה העולם גם אומר, הוא מוציא את העצבים שלו. הוא מוציא. כשאתה בכעס צועק, מוציא קולות, אתם הייתם פעם בגן החיות התנ"כי? מי שהיה שם אז כשאתה עובר ליד הקופים, אז הרבה פעמים קורה שכשאתה עובר לידם, הם מתחילים לדפוק ככה על, ה... על הלב, לתת דפיקות בום בום בום, וצעקות, הו הו הו, די דומה. מה זה, מה זה הדפיקות האלה על הלב והקולות האלה שהם משמיעים? מה קורה לקופים שם? הקופים, כשהם רואים אותנו עוברים לידם, הם חושבים שאנחנו באים להתחיל איתם מכות, שאנחנו באים uh, לכבוש את השטח שלהם. אז הם כועסים. מה עושה קוף כשהוא כועס? אז הוא מתחיל לדפוק על הלב ולהשמיע קולות. זה משחרר לו הקולות האלה. משחררים לו את הכעס. ככה הוא מוציא את זה, הוא לא אוגר את זה, הוא מוציא. ככה זה טבעו של עולם. יש עוד צורה, קוראים לה עבודת השם. בעבודת השם מה קורה כשאתה בכעס? אז גם אתה מוציא בצורה של תפילות. אבא, תזכה אותי ללמוד מהכעס שיש לי, שזה אתה. אתה הוא זה שמבעיר אותי עכשיו, זה לא הוא, זה אתה מבעיר אותי. אתה נמצא בתוך הכעס, ותזכה אותי ללמוד מהכעס הזה, שזה אני בלעדיך, ושאזכה להעלות את זה לכעס השכינה. וככה אזכה ללמוד מזה להיות שמח ולהתלהב בעבודתך. זה תפילות? שבהם אתה מעלה את הכעס לקדושה ואתה מדבר, מתפלל, אתה מוציא את זה. מוציא, מוציא את הכעס. שתי סוגים בטבע, בעבודת השם, שאתה מוציא. זה מה שכתוב בשיר השירים, נפשי יצאה בדברו. כשאתה מדבר, אתה מוציא. כשאתה מדבר, אתה משחרר את העצבים. גם דאגות זה אותו דבר. דאגה בלב איש, יסיחנה. תספר, תספר את הדאגות שלך, אתה משתחרר, אתה נרגע. הוצאת, הוצאת. אתם יודעים שזה אחת השיטות הפשוטות של... שהולכים לפסיכולוג. הוא יושב, שומע אותך, כן, מה כואב לך? והוא מהנהן בראש, מהנהן בראש, הוא עושה לך, כן, אני שומע, אני מבין, אני שומע. אתה שעה וחצי דיברת, והוא רק שמע אותך, ואחרי שעה וחצי נגמר הזמן, ואתה אומר לו, וואי, לא יודע איך עשית את זה, אבל ממש נרגעתי. נכון, אתה נרגעת כי סיפרת, כי הוצאת, כי בכית, כי שחררת. זהו, ככה זה, טבעו של עולם. אבל יש סוג של אנשים שהטבע שלהם זה כשהם כועסים שקט. שקט. עצבנת אותו? אתה לא תראה עכשיו עליו שום דבר? שתיקה מוחלטת? ומי שמכיר אותו אומר לך, בוא'נה תקשיב, הוא סימן אותך. אתה מסומן אצלו. מה זאת אומרת שאני מסומן? מה, מה, מה זה אומר? זה אומר שהלך עליך. תתכונן. מה? אבל הוא לא אמר לי כלום. הוא, הוא לא אומר, הוא עושה. אלה האנשים הכי הכי מסוכנים. למה? כי אם הוא היה מוציא עצבים, בוא הנה, תבוא הנה, אני אראה לך מה זה, וואו, צועק. זה עצמו שהוא צועק, משתגע. הוא כבר שחרר 50, 60, 70 אחוז מהעצבים. אבל ברגע שהוא שותק, מה קורה לאדם שלא מוציא כלום? שותק. הכעס בפנים נאגר, נאגר, והטבע של הכעס שהוא הולך ומתנפח, הולך ומתחזק, הולך ומתעצם. אם אתה לא משחרר אותו, אז ויקצוף, כמו קצף, עולה, בועות, עוד ועוד. וזה כמו קלטת פנימית שעובדת לך בפנים בראש. אני לא מוחל, אני לא אשתוק. לא, לא, הוא עשה לי, הוא אמר לי, אני על זה לא מוחל. ואתה לא אומר כלום בפה, בפה לא רואים כלום, זה הכל בפנים. הוא מתבשל, מתבשל, עוד. וימלא המן חמא. מה? איך הוא התמלא חמא? המן, השיטה שלו הייתה. וירא המן. כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו, הוא לא מדבר, הוא לא יגיד לך כלום, הוא שותק, ומפה זה מתחיל וואו, לעלות, להתמלות, עוד ועוד. אם אמן היה הולך למרדכי וצועק עליו, למה אתה לא משתחווה לי? חצוף, תשתחווה לי. עצם זה שאתה מדבר, זה היה כבר נרגע. אבל תראו מה שקורה, המן שותק! השתיקה שלו הכי מסוכנת, קוראים לזה שתיקה של נאצי. נאצי. הנאצים זה גרמנים. אתם יודעים מה זה גרמני? גרמני זה, י... זה אדם קר. הוא לא קר, זה לא נכון. הוא לא קר, הוא קר רק בחיצוני. וכל האש בפנים, השנאה שלו. עכשיו ממילא, עכשיו תראו מה קורה. מה קורה, וימלא המן חמה, הוא לא מוציא את זה. אתם יודעים מה התוצאה? ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי הגידו לו את עם מרדכי, ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות. אחשורוש עם מרדכי. מבן אדם אחד רוצה להשמיד עם שלם. איך זה? זה מהשתיקה. זה זה, זה זה, הוא לא מדבר, הוא לא מוציא. אז זה מתמלא, מתמלא, מתמלא עד שבא לך לפוצץ את כולם. וואי רבותיי, זה א', ב' בחינוך. תחנך את הילדים שלך לבוא לספר מה כואב לך. בוא, אני רואה שאתה עצוב, בוא תדבר איתי. יש כאלה ילדים מתעצבנים, נכנס לחדר, טורק את הדלת, yes. נעלם. בוא, בוא, תספר. Yes. תגיד. כלום. בונקר. Yes. Yes. בוא, בוא, yes. תגיד. כלום. בונקר. Yes. נעול. אך, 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 אם היא תתחתן ככה עם הסגירות הזאתי, מסכן בעלה. למה? כי טבעו של העולם שבעל ואישה יש ביניהם פה ושם כל מיני עניינים, כל מיני סיפורים, תעצבנים, כועסים, אבל, אבל, פתח פיך, פתח פיך ויעירו דבריך, תפתח את הפה, ספרי מה כואב לך, תגידי מה הוא עשה לך, תגידי. תשמע בעלי היקר, אני ממש שבורה, כאובה, אה, מאוכזבת, אה, לא יודעת איפה לשים את עצמי, אני בהלם, אני, אני בתדהמה, אני לא יודעת איך, איך לראות את מה שהיה היום, תגידי את כל סוגי המילים לספר. כשאני הייתי בחור, עוד בתור בחור, נסעתי באוטובוס, ישב לידי בן גילי, בחור שהוא בגיל שלי. הוא אומר לי, אתה יודע, מגיע לי מזל טוב. אמרתי לו, מזל טוב, מה? התארסתי. אמרתי לו, באמת איזה יופי, מזל טוב, עם מי? סיפר לי שהוא התארס עם אחת מהשכונה, מאיפה שאני בבני ברק, שיכון ה'. אמרתי לו, מה? אני מכיר אותה. היא טיפוס צעקן, היא צועקת. מה מצאת שם? הוא אמר לי, בגלל שהיא צועקת. אמר לי, כן. נכון, אתה יודע, נכון שומעים אותה צועקת, אבל היא אחת שמעצבנים אותה, היא צועקת, ואחרי זה הכל נרגע, והיא נהיית נחמדה, והכל טוב, שכחה מהכל. כואב לה משהו, עצבנית, שברים תרוע, בום. תקיעה, וזהו... עומר, הראשונה שאני נפגשתי איתה, לפני זאתי שהתארסתי, הייתה טיפוס, הכל נחמד, מדברים, אבל ברגע שקרה לנו משהו, בום! שתיקה. הייתי אומר, מתחנן אליה, חודש, חודש! למה את לא מדברת? מה עשיתי? תספרי לי, אני אבקש סליחה, אני אתחרט, וידוי, וידוי הריגה, מה שתרצי. רק תגידי לי מה, מה, מה היה? כלום. זהו. אני לא יכול ככה. לא יכול, לא יכול. עזבתי את זאתי, אמרתי, תביא לי אחת שצועקת, אבל לפחות אני אדע איפה הבעיה. אין. הכל פתוח, שמים את הכל על השולחן, מיישרים את הקווים, מיישרים את ההדורים, ונהיה לנו שלום? אני מעדיף אחת כזאת מאשר שתקנית. צודק במיליון אחוז. צודק. למה? זה המן. זה המן. וימלא המן חמא הוא שותק, ואז התוכניות ממרדכי, זה מתנפח, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. זה מהשתקנות הזאת. וואי, אתם יודעים איזה יסוד ענק זה? אני זוכר שבתור חתן, המדריך חתנים אמר לי, לא ללכת לישון כשאתם בעצבים. לדבר, לפני שהולכים לישון, לדבר על מה שכואב לך. זה עוד לפני שהכרתי את הדרך. לדבר, לא, לא לישון עם עצבים, תלמד לדבר. ותדעו לכם שזו בעיה של גברים. לגברים, יש להם איזשהו כביכול יכולת לאגור. עזוב, אני לא אעשה עסק על שטויות, נו, יאללה. שיהיה, יאללה. עזוב, עוד אחד. עוד בלגה. עזוב, נו, מה, עכשיו נדבר על זה? והוא לא שם לב שהוא בינתיים, זה כבר בעיה שנייה, בעיה שלישית, בעיה רביעית, שהוא לא מדבר! והוא חושב שאני אני מבליג, מבליג. אבל ההבלגה הזאת, שאתה אתה לא עושה עם זה עבודת השם, ולא מעלה את זה, אבא זה לא איזה אתה קורא לי, אתה לא עושה, אתה מבליג. ההבלגות האלה הם, הם אבי אבות הבעיות של השלום בית. עדיף, עדיף. לדבר, כמובן, בעדינות, בכבוד, עם כל המילים הטובות, אבל לא להשאיר בפנים. אומר לי, תדע לך, אתה תעשה את זה, אתה הולך לישון עם לב נקי, קמים מחר חדשים. אבל אם אתה יושן עם הכעס, בלילה הכעס שלך צובר תאוצה, ואתה קם בבוקר עוד יותר עצבני. אז במקום שזה יהיה יום חדש, דף חדש, זה פרק ב' של הכעס. זה, זה היה הגישה של המן שמרחם. כל הצרה של, שהיה לנו, שהמגילה מלמדת אותנו, של להרוג ולאבד את כל היהודים, תדעו לכם, זה נובע מהנהגה של שתיקה. איפה הפלא? ממי המן למד את השיטה הזאת? מי לימד אותו את הגישה הזאתי? התשובה היא, סבא שלו. להמן היה סבא, קראו לו עשו. הרי הוא הנכד של עמלק. עמלק זה הנכד של עשו. כתוב על עשו, ויסתום עשו את יעקב על הברכה אשר ברכו אביו. ויאמר עשיו בליבו, יקרבו ימי אבל אבי, ואהרגה את יעקב אחי. שמעתם? מה זה ויסתום עשיו את יעקב על הברכה? מה זה ויסתום? מה זה מסתמה? יש שנאה ויש מסתמה. ויסתום, הם סין. זה וט, ויסתום עשיו את יעקב, שנאה כבושה בלב, שאתה לא מוציא אותה. יעקב לקח לו את הברכות, נכון? מה עשיו? Mm -hmm. okay. אוקיי. <אסיו> לא מדבר מילה. ויאמר עשיו בליבו, כשאתה שותק, לא מוציא שום הגה. זה הולך שמה לכיוון הריגה, יקרבו ימי אבל אבי, והרגה את יעקב אחי. <laughs> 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 וואי, את המשטמה הזאתי, זה כבר הוא קיבל מסבא שלו, עשיו, <ככה, <סבא> ככה סבא שלו היה הולך. אתם יודעים שגם השבטים פחדו מזה? השבטים אמרו, אחרי שיעקב אבינו נפטר, לו <לא יסטמנו יוסף. והשב ישיב לנו את הרעה אשר גמלנו אותו. האחים פחדו שמה שיוסף לא מעיר להם על המכירה, לא מדבר, כלום, יוסף לא אמר לאחים שלו מילה. חבר'ה, אה, מכרתם אותי, אה, אה, אני... <laughs> כלום! הם פחדו שזה משטמה, לך תדע מה הוא מבשל לנו. הם לא אחזו שיוסף... הולך באמונה שזה לא אתם, זה השם. הם פחדו שהוא אוגר ואוגר ואוגר, עד לך תדע איך זה יתפוצץ. על הפסוק, ויהי עשיו איש יודע ציד איש שדה, ויעקב איש תם, יושב אוהלים. איש יודע ציד איש שדה, אומר התרגום יונתן, גבר נחשיר חם. נח שירחן. מה זה נח שירחן? פירוש אחד על התרגום יונתן, שכשעשו נולד על הירך שלו היה שם צורה של נחש. נחש ירחן. נחש מצויר לו על הירך. ככה הוא נולד, עם צורת נחש על הירך שלו. זה פירוש אחד בתרגום מנתן פירוש שני בתרגום יונתן, מה זה איש יודע עצה ידי שדה נח שרחן? שתקן. עשיו היה טיפוס שתקן. מה זה שתקן? מישהו היה מעצבן אותו, הוא היה לוקח את הכעס וצד אותו, צד אותו, תופס את הכעס ושומר אותו בפנים, והוא הולך לשדה. לא לדבר על זה עם אף אחד. ושם בשדה הוא היה מתבשל עם הכעס הזה ומתכנן איך להרוג אותו אחד. איש יודע ציד, איש שדה נחשירכן שתקן. רבותיי, כמה זה חשוב, חשוב, היכולת דיבור, הדיבור על את הילדים שלנו, תיפתח, תדבר, בבקשה. ללמד את הילדים שלנו מקטנות. מה נשמע? איך היה בתלמוד תורה? תספר. בסדר. מה? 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 בסדר. מה היה? כלום. מה כלום? מה התכוונת בכלום? כלום שמה? למה אתה לא נראה שמח? ככה. מה זה ככה יעשה? תסביר לי מה זה הככה הזה. לא בא לי. מה זה לא, לפ... לא לוותר להם, רבותיי? הם מפתחים את התכונה הזאת, גודלים איתה, והם מתרגלים לשתיקות האלה. אחר כך אתה תראה אותם טורקים דלתות, יוצאים בעצבים, צועקות פתאום בבית. הלו, מה, לא, מה קרה? מה אתה צועק? זה התפרצויות. יש בפנים לאבה, לבות, כמו הר געש ששולח לך גיצים החוצה. <laughs> בטח, וואו. וזה הכל בגלל שאנחנו ההורים לא לימדנו, לא מלמדים את הילדים לדבר. עכשיו, לדבר קשקושים אין בעיה, לדבר על הרגשות. לדבר על הרגשות. וזה מתחיל מגיל קטן, כשהילד בן שנתיים בוכה, בוכה. מה קורה? אז האמא צריכה להגיד לה את עצובה, נכון? כן, אני עצובה. למה את עצובה? בגלל הוואפלה. 아, את כועסת, את כועסת שלקחו לך את הוואפלה. מי לקח לך את הוואפלה? הוא, האיש הרע הזה, המן הרע הזה. אה. אז את שונאת אותו? כן, אני שונאת אותו. למה את שונאת אותו? כי הוא לקח לי את הוואפלי. אה, את אוהבת ופלים? אוהבת, צונע, כועסת. תלמד את הילדים להביע, לדבר, להוציא. מגיל קטן, תלמד אותו לתת. לתת לכל דבר את השם. מה עכשיו אתה מרגיש? רבותיי, זה נקרא בריאות הנפש. בריאות הנפש. זה לא העיקר שהיא בת 19. זה לא העיקר שהיא בת 20. יופי, אז היא בת 20, אז יאללה, חתונה. לא, זה לא העיקר. לדבר היא יודעת, או-הו, היא לא יודעת לגמור לדבר. זה לא נכון, היא לא יודעת לדבר. לא כל אלה שמדברות, יודעות לדבר. מה זה לדעת לדבר? בשעת כעס, בשעת כאב, בשעת מצוקה, בואו נראה איך היא מוציאה את זה ברגיעות, מספרת, שותחת, מסבירה, למה היא כועסת, איך זה נבע, מה היא מרגישה, זה, זה היסוד. אחרת, זה המן. וימלא המן חמא, אחרת זה עשיו. ויסתום עשיו, נחשירחן, שתקן. מי צריך כזה דבר? מי צריך? כל הפורים הזה, כל הפורים, זה השתיקה הזאתי. לכן בפורים יש לנו עניין לקרוא את המגילה לילה ויום. לספר, לספר מה עבר עלינו. דרך אגב, אנחנו עם של סיפורים. גם יציאת מצרים זה והיגדת לבנך. זה, זה לספר, וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. רבותיי, זה, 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 זה יהדות. יהדות זה הפה. השם שפתיי תפתח, ופי יגיד תהילתך. מסכן בן אדם שלא זכה, מסכן. אדם שלא זכה לדעת לדבר, והוא כל היום רק אוכל את עצמו, אוכל את עצמו, לאו דווקא כעס, הוא שבור, שבור. אין לי עם אי מי לדבר, אין לי, אני, אני עם עצמי, אני לבד, אני לבד בעולם עם הכאבים שלו. אין, האנשים האלה באיזשהו שלב דום לב, התקף לב, הלב, הלב לא עומד בעומס, בעומס של החיים האלה. זה, זה משהו ענק שבענקים. כמה זה חשוב לעבוד על הנקודה הזאת של הדיבור? מאוד, מאוד חשוב. שימו לב שבפורים, אנחנו נוהגים לשתות יין. מה הקטע? היהדות שלנו היא יהדות של שכל, היא יהדות של דעת. הברכה הראשונה בתפילה, אתה חונן לאדם דעת. ברוך אתה השם חונן הדעת. בפורים, שאומרים לך שזה כזה היום הכי קדוש בעולם, ויום כיפורים זה כמו פורים, יום כיפורים היום הנורא והנשגב הוא כמו פורים, פורים זה יותר, אוקיי, מה אתה עושה בפורים? בוא נשמע. חייב איניש לבסומה בפוריה עד דלא ידע בן ארור המן לברוך מרדכי. בוא, בפורים אנחנו שותים. כמובן שהשתייה צריכה להיות בצורה שאתה לא מאבד את השפיות, אחרת זה לא כיוון וזה לא נכון, אחר כך אתה מפסיד מנחה. מפסיד תפילות, מפסיד ברכת המזון, מפסיד על הניסים ומפסיד את כל ההנאה מהיום כי כשאתה שיכור אז כבר הפסדת. זהו, אתה כבר לא בתמונה, אתה לא בסיפור. אבל יש, יש מצווה לשתות. למה? למה? מה זה המצווה הזאתי? פורים זה הזמן שאנחנו לא רוצים להיות כמו המן. אז נכנס יין, יצא סוד. תלמד בפורים, אנחנו רוצים שתשתחרר, בוא. נותנים לך דחיפה, בוא תשתחרר קצת. בוא תצחק, בוא תדבר. בוא, כשאדם שותה הוא מתחיל לדבר, מקבל כוח דיבור, מתחיל לנאום, מתחיל לספר סיפורים, מתחיל להיפתח, זה מה רוצים ממך בפורים. פורים רוצים שתיפתח, די, נמאס עם השתיקות שלך. נכנס יין? יצא סוד, ספר, בוא, תגיד לנו מה כואב לך בפנים. בוא, אנחנו איתך. איזה חג ענק זה. ולכן יש מנהג בפורים. לשים מסכות? שים מסכות? מי אתה? בוא הנה, מי אתה? מי אתה? בואנה, מה זה? איך קוראים לך? בוא הנה, מי אתה שמה? עד שבסוף, בסוף. אז אתה מרים את המסכה, אה, שמעון, יש לך. מה הקטע? בפורים זה חג להוריד מסכות. אנחנו כל הזמן עם מסכות, עם כיסויים, עם לבושים, נעולים, סגורים. די, סגורים. כל השנה אנחנו עם מסכה על הפנים. כל השנה שעלינו מסכה. בפורים, תרים את המסכה. משחרר, די, די, תתחיל להיפתח, תתחיל לדבר, בלי מסכות, בוא, בוא נשמע מה יש לך להגיד. זה נקודה כל כך חשובה, אבל זה לא רק לפורים, זה לכל השנה, זה א' ב', כשאת, כשאת הולכת להיפגש. שימי לב לנקודה הזאת, האם הבחור הזה, התקשורת שלו, איך הוא מדבר, איך הוא מתקשר, האם הוא משתף, האם הוא מספר, או שהוא אחד שעושה טובה על כל מילה שהוא מוציא מהפה, צריך להתחנן אליו. אותו הדבר לצד השני, אותו הדבר לצד השני, תבדוק האם זאת שמולך היא אחת שמדברת. משתפת, יודעת לפרגן, לתת מילה טובה. מאוד מאוד חשוב, רבותיי, זה א', ב'. לא, לא מחנכים, לא מחנכים לכיוון הזה, וזה פורים. אנחנו רואים במגילה שהמן יסוד השתיקה, ופורים זה סוד המגילת אסתר, לגלות. להוציא החוצה את ההסתר, את כל מה שאתה מחביא בפנים, את כל הרגשות השליליות, תגלה. תחפש לך חבר טוב, איש לרעהו ומתנות לאביונים. תחפש לך את הרעהו שלך שאתה יכול להיפתח אליו. תחפש, תחפש את הבן אדם הטוב הזה, שאתה יכול לספר לו את מה, מגילת אסתר. מה אסתר? כל השנה, מה שאנחנו אוכלים בלב, את זה אנחנו רוצים שתגלה. קשה לך? קח כוסית, שתחרר קצת. איזה נקודה זאת לכל השנה? לכל השנה זה נקודה אמיתית. יותר מזה, אנחנו מתחילים את השנה עם ליל הסדר, שזה עניין של פה, סיפור יציאת מצרים, ואדר זה החודש האחרון של השנה, שוב אנחנו חוזרים לאותה נקודה של לגלות את האסתר. את הלהילחם בהמן, בעמלק, בשתיקות המפחידות האלה, הנאציות האלה. לא, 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 לא להיות שם. לא להיות שם. תראו את מרדכי, זה מעניין. הוא שומע, זה לא יאומן, הוא שומע איך ש... ויוודע הדבר למרדכי, כן? ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. ברוח הקודש נודע לו את גזירתו של המן ואחשוורוש, תסיכום. ויקרע מרדכי את בגדיו, וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה. ישר! מרדכי זה ישר החוצה. ישר הוא מוציא את הכאב, הוא לא משאיר אותו אצלו. אסתר מיד שואלת אותו, מה קרה? אז הוא מספר לה, הוא מיד מספר לה. ויגד לה מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גנזה המלך ביהודים לאבדם, הוא מספר, הוא משתף, הוא מיד אומר לה, תשמעי, יש בעיה, יש כאב, יש צרה. לא הולכים נכנסים לאיזה חדר וסוגרים על עצמך. זה נקודה שהלוואי, אם נצא בפורים עם הנקודה הזאת, נזכה להיפתח, להיות בשמחה, משנכנס אדר מרבים בשמחה, שמחה באה כשאתה פותח את הפה שלך. כשאדם יש לו פה לדבר, כתוב במשלי, שמחה לאיש במענה פיו. כשאתה יודע לפתוח את הפה ולהביע ולספר, הרגיעות הזאת נותנת לך שמחה. יהי רצון שנזכה כולנו ללכת בדרך האמת, שיהיה לכל הקהל הקדוש פורים שמח, אמן כן יהי רצון.